הורים הלומדים בישיבה, ישיבה זה איכות או זה כמות? כמובן זה איכות. מעט אנשים לומדים ולא לוחצים שהרבים ילמדו. כמובן כל עם ישראל צריך ללמוד תורה, אבל זה לא ישיבה. בספר אורות התורה, אורות התשובה, לא זוכר, לימוד תורה בהמון ולימוד תורה לגדל תלמידי חכמים, צריך שניהם. לימוד תורה בהמון, קדוש ברוך, אבל ישיבה זה לגדל תלמידי חכמים שהם איכות. גם עם ישראל הוא איכות, הוא מעט אנשים, אבל המעט האנשים האלה הם מקרינים על כל המין האנושי. תלמידי חכמים הם מקרינים על כל האומה. הנצרות, החלפת האיכות בכמות. כל העדה כולם קדושים, עיין באורות למדבט. כל העמים קדושים, כל האנשים קדושים, כולם טובים, כולם צדיקים, כולם עליונים, כולם עולם. לא נכון. זה טיוח. ואנחנו, עם ישראל, אומרים לא. איכות. אנחנו גם לא רודפים אחרי גרים. שיהיו הרבה גר, צדק, רציני, ממש, צדיק, או, ברוך הבא. אבל לא מפריע. עם ישראל יש תלמידי חכמים, עמי הארץ. אז מה יהיה עם עמי הארץ? מחוברים לתלמידי חכמים. שני סוגי חיבור אל תלמידי חכמים. שימושה של תורה, שימוש תלמידי חכמים. מסכת ברכות דף ח' דף ז' עמוד ב', אשר יצק מים על ידי אליהו אלישע ולא אשר מכאן, שימושה גדול מלימודה. איך זה יכול להיות? אם הוא יוצק מים זה יותר מאשר ללמוד ממנו תורה. אין היה שם. יש דברים שאפשר ללמוד, יש דברים אי אפשר לומר במילים, יש דברים רק מתוך שרואים אותו. על ידי שאדם מקיים מורה רבו כמורה שמיים, הוא זוכה לקיים שימוש תלמידי החכמים, דבקות בתלמידי החכמים. שם בעין היה יש רש"י שלקוח ממסכת אחרת, מפרק אחר של ברכות, ממזין עמוד ב', אפילו קרא ושנה ושימש תלמידי חכמים ולא שימש תלמידי חכמים אמר. וכן זה לימודי, קרא, שנה, שימש. רש"י, שם שימוש תלמידי חכמים היא הגמרא. התלוי בסברה. שהיו נותנים טעם לדבר משנה והיו מתאספים יחד ועוסקים בכך, והוא דוגמת הגמרא שסידרו המוראים. שימוש תלמידי חכמים של המוראים
זה הגמרא, זה הגמרא, שימוש במשנה. של הראשונים, זה הראשונים הגמרא, של האחרונים, מה זה שימוש תלמידי חכמים? להבין את הסברה ולתת טעמו של דבר. וכן, זה שימוש תלמידי חכמים במובן אחר. קרא, שנה, שימש. גם בגמרא שבת, שכחתי את י"ג עמוד א', מעשית לתלמיד ששנה וקרא ושימש תלמידי חכמים ומת בדמי ימיו, והייתה אשתו מתהלכת, אומרת במאוחתה, וחכמים שאלו אותה. סיפור. אז אתה רואה שזה לימוד. אם כי שם הסדר השתנה, שנה וקרא. הרב ז"ל מסביר. קודם קורא מקרא, ילדים, התלהבות, רגשי קודש, אחר כך השכל, משנה. אז מתוך הזכות, הטהרה של הילדות וההתלהבות, אז לומד משנה ואחר כך גמרא. אבל הוא הפך את הסדר. הוא עשה בשכל ואחר כך גייס את הרגש, לכן זה קרה לו. אבל זה לא הנושא שלנו. אם כן, יש לימוד על ידי יצק מים, שזה לימוד מאישיותו, יש לימוד מתורתו, אבל באמת אין הבדל. זה לימוד וזה לימוד. פה אני לומד ממנו גמרא או משנה או דברים אחרים, ופה אני לומד ממנו להיות הוא. כן, מה רצית לומר? לא, זה שני סוגי לימוד, הצד השווה זה לימוד. אפשר ללמוד ממנו גמרא, אפשר ללמוד ממנו משנה, אפשר ללמוד ממנו יראת שמיים. אומר הרב ז"ל, מה שאמרתי קודם, איכות כמות, שמונה קבצים זין קל"ח. בסגולת ישראל חדר החפץ העליון האבקה איכותית, ובתורה שבעל פה ובמוסרה וחזיונה הסתום למחסה עתיק להסגר הטוב והאושר בשרידים היחידים נושא האיכות המציאותית. סגולת ישראל, יחידי סגולה. ראיתי בני עלייה ומועטים, יוד קטנה שבאותיות, וצדיקים מועטים הם. אבל הם מרובים באמת, המרובים ביחידיותם ובמיעוטם, נושאים את ריבוי עמם עליהם. הם נושאים עליהם את הריבוי. חלק שני, התפרצה הנטייה הרגזנית והזרה לנטייה הכמותית, באותה הצורה המחפירה של אמינות, נצרות, שרצתה להכניס את העולם האלילי במלוא טומאת זוהמתו אל תוך המחנה, את כל הטמאים אל משכן השם. אשר יסעבוהו בזוהמתם. וכנסת ישראל היא דגל השמירה האיכותית, שרק היא תציל גם את הכמות. רק היא תעלה את העולם ואת כל היקום, ותיתן שאר ותקווה לכל בריאה. מה שהכמותיות הגסה סופה לכיליון. כל הגויים כאן נגדו, מאפס ותהו נחשבו. הכמות, האיכות, יתר את הכמות, נשמת הכמות. חלק שלישי, ותלמידיו של משה נתכנסו בכניסה פנימית לשמור חותם בתור חותם את הסגולות העליונות לטובת האיכות ולטובת הכמות גם יחד. מתוך איכות יש כמות. כמות בלי איכות מתה. עומדים הם עמי הארץ מבחוץ, נתמכים הם על ידי תמכין דאורייתא, שהם יכולים להחזיק בהם והכל ייבנה ויתכונן. יהדות, נצרות. חלק שלישי, החסידות. החסידות העדיפה את הכמות על האיכות. למשל, התגברותה של התפילה לתורה. להתפלל בכוונה
כל יהודי פשוט יכול. אדון עולם, אשר מלך. לימוד זה יחידים. של האמונה הדבקותית בצדיקים על יסוד השימוש של תלמידי חכמים ותמיכתם הרציונלית. שימוש תלמידי חכמים ותמיכתם הרציונלית זה איכות, זה יחידים. אבל דבקות אמונה הדבקותית בצדיקים, אני מאמין שהוא צדיק, אני גבי דבק בו. זה יכול גם אדם פשוט. מה, אז לומדי תורה לא צריכים להתפלל? ודאי להתפלל. אבל התורה היא מעל התפילה. ולא צריך דבקות בחכמים? ודאי צריך דבקות. אבל הלימוד הוא מעל הדבקות. נתתה החסידות האחרונה, כשהחסידות הראשונה של חסידי אשכנז, רבי יהודה החסיד, רבי שמואל החסיד, בעל הרוקח, נתתה החסידות האחרונה כלפי הכמותיות. חפצה להכניס את עמי הארץ כולם, על ידי התגברותה של התפילה על התורה, של אמונה בדבקות הצדיקים, על יסוד השימוש של תלמידי חכמים ותמיכתם הרציונלית. יש בזה קצת פסיעה כלפי בער, קצת כלפי חוץ, קצת בעיה. דוגמת החפץ של התפשטות הכמותיות העולמית, דוגמת הכנסת הערב רב בתוך המחנה. אבל לא לדאוג, כבר הוכנו הכנות רבות שלא ייפגעו העניינים במרכזי החיים. השם הכין הכנות שהחסידות לא תיפול. איזה הכנות? הוא לא אומר. אולי הגאון מבין שצעק עליהם צעקות נוראות, נשמע. להפך, החסידות הצילה שלל רב מאמינות. היא הצילה מהנצרות. כי הנצרות זה כזה כולם, וחוויות ועניינים. יהודים התבוללו, התנצרו. באה החסידות, סדרה, לא נצרות, אלא נצרות כשירה. לא נצרות, תורה שיש לה המעלות של הנצרות. חטפה ממנה, מהנצרות, הרבה מרזי תורה שנשבו בידה. הנצרות מדברת רזים, וכל מיני סודות מוזרים. זה משוגעים, לא יודע מה, הבתולה שילדה, האדם שהוא אלוהים, וגם החסידות, רזי תורה. חטפה ממנו חזי תורה, רזי תורה, שנשבו בידה, לקחה בחזרה. ביססה את הטבעיות האמונית, טבעיות אמונית, זה רבים, בצורה מקודשת בקבוצת ישראל, והתקשרה אל התורה ולמצוות על ידי כישורים חזקים. כלומר, החסידות העדיפה זה על זה, זה על זה, אבל היא לא הזניחה תורה ומצוות. ואם אמנם הייתה כאן צליה בחסידות, צולע על ירחו, והאבדות שנשמטו במהלך המתרחק מהתחום, היו בתנועה החסידית שהחליקו החוצה בכל הדורות. וגם היום רואים בחסידות חסידויות שמחליקות החוצה. מגזימים, הרבי הוא לא מת. איך אתה מסביר? זה סוד. רבי נחמן הזה, מחליקים. מעיר מקלט, הם לא במקלט. הוכן מקלט, אבל הם התרחקו מהמקלט. עד לא הגיע זמנן, עוד לא הגיע זמן. הנם גם כן רבות, הרבה החליקו החוצה, אבל סוף כל סוף אחוריהם הביתה. החסידות חוזרת הביתה. והוכן תוכן קדוש ועזיז, וקצת בראי זה לבסס אחר כך על ידו, אחרי מירוקו, את העזיזות של ההצלה בכללותה. החסידות תעבור מירוק
תיקון, מחלוקות, עניינים, עד שתחזור למצב הראשוני. ובגמר העבודה של החטיביות המיוחדה שלה, ואחרי הנשר ילים שנחמשו, שיבשו ושנפרצו, הניצוצות שנידחו, חוזר, הולך ושב הכל, וכל התשוקה העליונה, ושכלול העליון והמתוקן, שגזירת הקדוש ברוך הוא ורצון צדיקים וכו' וכו'. וכן היה עניין בחסידות להעדיף את הכמות על האיכות. ואסטרטגיה שלמה בשביל זה, וכיף זה יש לנו. אבל צריך לדעת, בחסידות יש הרבה גוונים. אמרנו, כולם אומרים שהרבי הוא אלוהים, כולם אומרים שהרבי יותר גדול ממשה רבינו, לא, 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 לא. היו גם חסידים שהתנגדו לזה. העתקתי פה מהשרף, רבי אורי מסטרליסק, שהיה תלמידו של רבי שלמה מקרלין, שהיה תלמידו של מגיזי מזריץ', שהיה תלמידו של השם טוב, שהוא, לא יודע איך בדיוק, סבא של הסבא של הסבא של הסבא שלי, רבי אורי מסטרליסק. היה לי דוד, נהרג במלחמה, שקראו לו אורי, ואחות שקראו לה על שמו אירן, כי ביידיש אורי זה אירי, אירי אירן. טוב, רבי אורי מסטרליסק, הוא אמר שהוא חיפש רב. הרב הזה, איך אומרים אצל החסידים? לא כאן שורש משנתי, לא כאן, לא כאן. הגיע לרב שלמה מקרלין, התמלא יראה. אמר, זה הרב שלי. התמלאתי יראה. שימוש המעשי של תלמידי חכמים, אומר רב קוק, שהם ישים עליו מורה רבוקר ומורה שמיים. היה לו פחד ויראה. והוא התנגד לחסידים ההמוניים שהולכים לרבי בשביל מופתים, מתפעלים עם מופתים, ובשביל פרנסה, ובשביל רפואה, דברים גשמיים. הוא מזכיר מקום אחד, שעם ישראל לא התפעל ממופתים, כמו שאומר הרמב״ם מלכות יסודי התורה, פרק ח' הלכה א'. וכל המופתים שעשה משה רבינו, היה צריך, היה צריך לעבור את הים. איך האמינו? ראתה, שפחה, בים סוף, מה שלא ראה, יחזקאל בן בוזי. מתוך זה האמינו. הוא אמר, קשים גרי חסידות כספחת. מה זה גרי חסידות? אחד כזה מתלהם, מחליט להיות חסיד. צריך לקיים, לנסוע אל הצדיק כדי לקיים, כדי ללמוד ממנו יראת השם, אהבת השם ודבקות בשם. הוא היה מלא דבקות בשם, לכן קראו לו השרף. בשביל זה פעם הרבנית אמרה, כל הרבים הם מתפללים שהחסידים יהיה להם כסף. החסידים שלך אין להם גרוש בכיס. הוא אמר בסדר. אמר, מי שרוצה להתקשר אליי בשביל כסף, ירים אצבע. אף אחד לא ירים אצבע. אמר לה, את רואה? זה לא מה שמעניין אותם כסף. וגם מופתים. הוא עשה מעט מופתים, אבל הסתיר אותם. לא, לא מעניין. כמו שהרב קוק עשה מופת, להוציא דיבוק, הרב קוק מזכיר, הרב צודה מזכיר דרך אגב, ואומר, לא בזה תפארתן. פעם מישהו אמר, למה קוראים לו הרב הגאון? שתי תשובות. א', הוא באמת הרב הגאון. למד אצל גדולי ישראל, ש"ס פוסקים,
ראשונים, לא זוכר, הוא אמר שהוא חזר על הלכות נידה 1,000 פעמים. והיה גאון ונגלה ונסתר. אבל זה היו הרבה. ודאי גדולים ממנו. אמרו תלמידיו, הוא גאון באהבת השם, יראת השם ודבקות בשם. כי גאון זה מי שמחדש. בתורה כתוב בשר וחלב, ולא תבשל גדיך אל אמו. באו חכמים אמרו, לא, לא רקדי, לא אמו, לא, לא, לא. הוא מרחיב, הוא מחדש. הוא חידש נתיבים של יראת השם, אהבת השם ודבקות בשם. בזה היה גאון. זה חוזר מה שאמרנו. גם דבקות. יש שימוש תלמידי חכמים ללמוד. אבל גם השימוש של יצק מים. זה כדי ללמוד מהגאון הזה. איך הוא מלא יראת שמיים. עד כדי כך שאני רואה אותו, אני מתמלא יראת שמיים. אני מתמלא אהבת השם. אני מתמלא דבקות בשם. מי שרוצה לקרוא כתבי רבי אורי מסטרליסק חינם, יחפש בהיברו בוקס אמרי קדוש. אמרי קדוש, אמרי הקדוש הזה. שם יש קורות חייו, אמירותיו, יש עוד הרבה דברים. טוב, הדוד שלי, הוא היה מאוד נלהב ממנו. הדוד שלי, הוא היה חסיד בלץ. למה הוא לא היה חסיד סטרליסק? לא יודע. זה קיים חסיד סטרליסק. לא יודע איפה. הדור השישי כבר. באמריקה, באנגליה, בארץ. אני מעדיף חסידות הרב צרויה והרב צובר. ידוע. השם אחד. תשעים ואחד, גמטריה. 91. השם אחד, גמטריה 91. א' צדי, גמטריה 91. אביב צוברי, אבישי צרויה. וגם אברהם צוהר. מדרגות. 91 קטן. טוב, עד כאן.